הצליחו לסכסך בין בני אדם שתכלס בנויים באותה צורה. מה שמשתנה זה רק השפה, האמונה, צבע האור והתרבות, לגרום להם להתחיל רוג את אחד והשנייה. יש עניין של להסוות משהו ולכוון את האוכלוסייה על ידי פעולה של הפרד ומשול, כדי שאנחנו נאמין לנרטיב שמתקיים כאן, כדי שנשרת את הפעולות של השליטים עלינו. ואז אנחנו מגיעים לאותה נקודה. בכל פעם חדש, זה לא משנה כל כך. זה נגיד ישראלים וערבים. זה היטלר או זה אוקראינה ורוסיה. זה לא משנה. בסוף יש מלחמה ממש פורצת איפשהו, והיום הנרטיבה של המשחק זה מוסלמים וכל שאר העולם. זה מישהו פשוט משחק עם התודעה הקולקטיבית של כולם. עכשיו תראו, מה זה לשחק עם התודעה הקולקטיבית? כשאנחנו למשל לא בחדשות, אז זה לא נמצא בתוך הראש שלנו כל הזמן. אנחנו לא אטומים, אנחנו לא אהבלים, ואנחנו לא מנסים לטמון את ראשנו בחול. אנחנו יודעים טוב טוב מה קורה. עכשיו, כשאתה לא טובל בדייסה הזו, זה לא נמצא במחשבות שלך כל היום. להבדיל מבן אדם שיושב כל היום מול הטלוויזיה, מזריק לעצמו לבריד את כל הדבר הזה, אז הוא חי את זה. הוא חי את זה כי הוא רוצה להרגיש בטוח, כי אם אני לא יודע ואני לא יהיה מעודכן, אני לא יהיה בטוח, אני צריך לדעת הכל, והתקשורת הפכה להיות האלוהים שלנו, שבעצם אומר לנו מה קורה, איך קורה, מי בא לתקוף אותנו ואיך המלחמה הזאת הולכת להיראות, איזה איומים יש מכיוון סוריה, מכיוון איראן וסעודיה.